Mm. <coughs> uh -huh. Uh -huh. Prepare for this rap killing. A pop pillies have phones with me. A pop Macmillan, my Glock cock near me. My cock heart Sammy. She got pop Cherry. She's on top Mary. She's eighteen barely. On her knees Teddy. Her ass cheeks Berry. Her dad's name Gary. I know him barely. Her mom's breast's heavy. Her armpit's hairy. He'd not carry. Pull out, not sparing. She stinks like herring. The bitch Dutch get me. Orange pubes vary. Four-inch cleats carry. I'll nip it like Freddie. Her nips stare at me. Tell her I drive Bentley. The bitch so bandy. Twist her spaghetti. No filter all natty Believe me she naughty macaques like shoddy twelve gauge pump body in her like John Gotti We out here plotting ingest narcotics infest your body lay on your mommy We share we commies Poissy is for potty bitch Oh <laughs> <laughs> ביץ׳! ברא! יאש אחי! או! או! ברא! או אחי! עוד פרק! ועוד פרק באיחור! שבועיים אנחנו באיחור! ועל הזין שלנו! וככה אנחנו מתחילים! אנחנו פתחנו את השפירה IPA! את הבירה הכי טעימה בארץ! יום אחד! זה יגיע בחסות! של שפירה IPA פאקס, בלי רע? בלי רע? נכון, נכון שהיינו רוסים, ונכון שהיינו מתחילים כל פרק מתה ירוק, עם מנטה לפעמים, לפעמים, היינו קצת יותר פלילים, והיינו מוסיפים גם, כן כן כן, פאקינג ג'ינג'ר, כן כן כן, לפעמים גם לימון, לפעמים היינו עוברים על החוק עוד קצת, מוסיפים טיפה לימון, חלילה סוכר, אבל אנחנו שומרים עדיין על הגזרה. אם ככה אומרים את זה בכלל בתרגום ישיר פאקינג גוגל טרנסלייט שלי לפעמים מפסיק לפעול כראוי אבל אחי פאקינג שפירה IPA מודרפאקר קודם כל זדיין אתה כל מי שחושב שיאנו IPA זה סתם זה פוזה זה להיפסטרים אחי זה בירה טובה תפסיק לשתות את השתן של החמור שאין לו שום טעם ושום ערך ואתה פשוט שותה את זה כדי להימסטל ככה בקבוק אחד של שליש שפירא IPM מהבקבוק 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 פאקינג מהבקבוק כחול לבן מהבקבוק פטריוט אין דיז ביץ' אוקיי? הנה הסיין ותהנה וזין על שלך אחי זין ינו לא זין שמע זה פאקינג זה מביא אותי, רגע אפשר זה... מתפרץ קצת, תיאוריית 4 קוביות, אתה יודע על מה מדובר? את הגישת 4 קוביות שלך בבטן? הרי, בוא נהיה כנים אחי, אם יש לך 6-8 קוביות, רוב הסיכויים אתה עושה את זה בשביל גברים אחרים ו... אתה לא בטוח בעצמך ואתה לא נהנה, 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 לא נהנה מהחיים ו... אוקיי? אתה לא יכול לאכול את השווארמה ולהיות בעל שישה קוביות. אתה פשוט לא יכול. אתה זה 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 זה, זה לא. אחרת אתה פאקינג אל יווני עם גנטיקה של אינו אמין. של אנשים שגדלו באפריקה. אוי! או מזריק סטירואידים ברמה מטורפת שאני עוד לא שם ואינשאללה נגיע אינשאללה אינשאללה באמת ופאקינג מראה את האצבע אחד למעלה כלפי אללה אבל אי נאמסי לכן אבל זה לא אומר שזה, ש ש שאתה מקבל אישור לשתות מה שאתה רוצה ולאכול מה שאתה רוצה לא אתה מגיע לפשרה אתה מגיע לפשרה עם עצמך עם התזונה ועם הגוף שלך אתה לא רוצה להיות שמנדוז אתה לא רוצה להיות דוב בא לך להיות כאילו רק ב... כאילו אצל גייזי יש את הקטע של דובים אבל זה לא על מה שאני מדבר אוקיי okay. אתה לא רוצה להיות אתה לא רוצה להיות פאקינג fucking... פסטרמה אתה רוצה עדיין פאקינג בד, you know what I'm saying? כי פאקינג fucking... לפעמים לפעמים אחי לפעמים you gotta go bad לפעמים you gotta make a wiggle מדי פעם לא כל הזמן אבל מדי פעם show them bitches what's up לכן אתה עדיין תתאמן, אתה עדיין תעשה את הספרינטים אחי, אתה עדיין תעשה את הכפיפות בטן, אתה סקווטינג, אתה whatever the fuck, שיביא לך את הגופה ככה, זה גופה ככה, <laughs> אתה מבין? <laughs> שיבנה לך את המבנה של הגוף. אבל אל תגזים שש קוביות נשמה שלי, אבל תורידי לו כפרה עליך. מה פאקינג שש קוביות יא? מה אני פאקינג בתיכון אחי? מה אני פאקינג אינסטרארגרם/טיק טוק מודל בייבי? אני יודע שככה זה נראה, אני יודע שמרוב החוסר ביטחון שלי שאולי ככה זה נראה אבל, ברו, לא! יא בוי איבס בירה, יא בוי איבס לאפה, יא בוי איבס פלאפל. אין חומוס, אין פאקינג בגט עם גבינת שמנת, מודרפאקר. אז יבוי עדיין יעשה את האימונים ויקרא את התחת, אבל הוא יהיה מרוצה עם ארבע קוביות, לפעמים ארבע קוביות בחצי. לפעמים, לפעמים, אם הוא טיפה יזיע, טיפ טיפה יותר מדי, זה, אולי יהיה ארבע נקודה שבעים חמש קוביות. ובס בליב, שלכל בחורה זה פאקינג זה מספיק אחי, כי אתה מגיע למכון, שאתה בן 15 ואף אחד לא מסתכל עליך כי אתה נראה כמו חנון וארי פוטר שבאמצע פאקינג ניתוח שינוי מין אהה אוקיי סול גוד תודה פאקינג ג'ימי פלאן אז אתה הולך למכון כי אתה רוצה פאקינג לבנות את הגופה כאן and best believe שאתה בונה אבל באיזשהו שלב אתה לא עושה את זה כבר לעצמך כי לבחורה בסדר אוקיי okay, יש לך קצת פאקינג חזה יש לך קצת יד קדמית אל תקראו לזה ככה זה נקרא בייספ אוקיי אבל אתה מבין מה אתה מתאמץ קיבלת את שלך את המינימום ועדיין תהנה מהחיים תהנה מהשפירה פי, תהנה מפאקינג פאקינג לאפה עם חמוצים בראו ועם כרוב לבן וקצת חומוס וחריף אחי ואחר כך שים לי שומן ומלמעלה תשים לי קצת פאקינג טחינה תסגור את הכל אל תשים את המלפפון ואת הפאקינג את הסלט חמוצים טסים מלפפון והסלט אל טסים, אחי מה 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 אחי, מה, נולדנו אתמול נשמה שלי מה עשר שנים בארץ אתה שם לי פאקינג סלט עם המלפפון שירטיב לי את השיט הזה אם אתה מזמין אם שווארמה עם סלט. נצבטה ביבי ברו אוקיי ברו אוקיי לא אחי סתם אז אל תעשה את זה לעצמך תהנה מהחיים. ותהיה בעל ארבע קוביות ותאמין שהכל פאקינג יהיה בסדר ארבע וחצי קוביות גג אחי גג אם יש לך גנטיקה שהיא בסדר אם אתה עדיין יכול לעשות לך דברים אבל אתה קורא את התחת ואתה מזיע פאקין, שאתה פאקינג עושה סקס אתה מסתכל על זה כ, כפעילות גופנית ולא נטו לעשות עבודה אז אתה פאקינג עושה סטים אחי של סקס ואתה שומר על הנשימה שלך רק דרך האף דרך האף אתה מבין? הכל זה פאקינג דיברנו על זה פורנו שייך רק לשחורים כי אממה, תסתכל באולימפיאדה אכן שקורית עכשיו מה הצבע העור הדומיננטי בכל כמעט כל פעילות גופנית חוץ מדברים משעממים תחת שפשוט אנשים מגניבים לא הולכים להתחרות שם אממה, שחייה אוקיי, אפרופו פאקינג קביצה מלמעלה עם סלטוים למטה כדי לעשות את זה בסינכרוניות עם גיי אחר. מה אתה עושה אחי? לא היית טוב בשום דבר אחר? איך פאקינג הורה מגלה לוקח את הילד שלו ופאקינג אומר בואנה זה יכול לקפוץ ממש מלמעלה ולעשות כל כך מלא סלטוים עם חבר הכי טוב שלו. שיש מצב שהם עושים אחד את השני בתחת, אולי, <laughs> לא בטוח. וג'ימי פאלון תמיד יבוא לעזרתי, אחי, והוא תמיד יתחם, הוא תמיד יתרום לי את הצחוק שלו. כי זה פאקינג פודקאסט שלי ואני עושה מה שבאזינת שלי, עוד <gum> <gum> <aud> פעם. Like I don't give a shit. ופאקינג <gum> עוד שלוק של שפירא, כי אף אחד לא, לא יעצרו אותי, פשוט כי I'm sorry, but אני boy, be like. סתם אחי. נכנסנו חזק. נכנסנו חזק לפודקאסט כי התרגשנו מספיק זמן כי משכנו יומיים ידענו שאנחנו צריכים להקליט אבל לא היה לא היו לנו נוסעים לדבר ואני אמרתי נוסעים למרות שאני התכוונתי להגיד נוסעים למרות ש. לא היו לנו נוסעים לדבר והיו לנו מלא דברים והיו לנו דדליינים והיו לנו שני עבודות שאנחנו עובדים 16 שעות והיו לנו חיים האישיים שלנו ופאקינג יונו אמסיין לעשות קצת okay, שני. תאמין? אתה מבין? סליחה על עשרים שניות האחרונות של פאקינג של פאקינג דיסקאסט מטורף אבל אם אתה שמח מדי בחייך או חיייך זה יותר מדי יהודים בואו פשוט נסכים שבחייך זה מילה מפגרת וזה יותר מדי יהודים ואנחנו צריכים לבטל את המילה הזאת כי די חיי אם אחי אם זו מילה היי hey, בוא ניקח היי hey, אליעזר בן יהודה בוא ניקח יוד ונוסיף לה עוד יוד ונעשה את זה ברבים אז נשים עוד יודיים כי זה שני יהודים ואנחנו אמרנו שכל דבר שהוא שניים זה ייים אז אתה עוד לוקח יוד, ולוקח יוד, ולוקח יוד, ומה יוצא לך בסוף? פאקינג ממסופיד מודפאקר? וזה יוצא איי... ומה יש באיים אחי? מדי פעם? תלוי באקלים? סנאי, וסנאי ברבים, זה סנאים! האם זה הדבר הכי מטומטם שאמרתי אי פעם בפודקאסט ב44 הפרקים האחרונים? אכן. אבל יש לי מה לאבד? לא. כבר הכנסתי את עצמי לקופסה הזאת שאני אמשיך לעשות את הפודקאסטים? כן. האם אני כבר הצטערתי על זה מלא מלא פעמים למרות שזה עדיין דוחף אותי קדימה לעשות דברים ולדבר ופאקינג לצאת מגזרת הנוחות שלי? אה כן. האם זה בריא לפאקינג בריאות הנפש ומנטלית שלי? אני לא יודע. האם אני מדבר פעמיים עם, עם עצמי לאורך שעה? בסך הכל במהלך 44 שבועות ברצף שעה של שיחות בשבוע 44 שעות של שיחות מדה פאקר כמעט שנה שלמה אתה גולט שבספטמבר במדה פאקינג סוף ספטמבר אנחנו שנה בדבר הזה שמע אם אני לא מגיע לאלף לא אני מגיע לאלף אחי זן שלי אני מגיע לאלף אנחנו כבר בשבע מאות ווואטי דה פאק זה לא שאני עוקב אחרי זה אבל אני עוקב אחרי זה לא שאני כאילו לא שאני עוקב אחרי זה אבל אני עוקב אחרי זה כי חוץ מזה מה שניסיתי לומר אם אתה שמח מדי בחיייייך או חיייייך. כנס ליד שנייה, תיכנס לנדל"ן, תמשיך להשכרה, תרד לשדה של האזור, טייפ אין תל אביב, תעבור לעד מחיר, תקיש ארבע, אפס, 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 זוזות טיפה שמאלה, מה אתה רואה? הפוס. ואני אנסה לתת את החפוס עם הוואלק חט, אוקיי? אז אתה ניגש לחפוס, ואתה לוחץ על חפוס, ו... Welcome ל... לפחות עשרה עמודים של התאבדות, מוד'פאקר. אוקיי. ואני יודע שזה בעיה שלי, שאני רוצה לגור בתל אביב עם התקציב שהוא מוגבל, אבל היי. היי היי היי, ברו. בת ים אחי? Are you serious? היי. פתח תקווה? בשבילי? פתח תקווה? רמת הגנה? אחי, פתח תקווה? is where all the... ביצ'ייז אה where אני יכול ללכת ברחוב באמצע הלילה ולהרגיש מאדה פאקינג ביונסי וג'ייזי יסכים איתי כי הוא אומר יס יס אה אינן סיין בלי קשר אחי כל יום כמעט יו בואי נכנס ליד שנייה כי אוטוטו טו יו בואי יהיה הומלס עוד ש... חודשיים לפחות כן חודשיים חודשיים וש... חוד ושלוש חודשיים ושלוש כן חודשיים ושלושה ימים זהו ייי! והוא אמר שלוש כמה פעמים למרות שזה שלושה ימים וזה לא שלוש ימים כי הוא חצה שנה כמעט פה ועדיין עושה את הדרות הזאת העוד ברו עוד אם יש בוא נוסיף כפתור ליד שנייה לאזור האזכרה ולהזכיר עם ההורים אחי להזכיר ולגור עם הורים ההורים שלך מאוכזכים? מאוכזכים והוא רצה להגיד מאוכזבים אבל הוא לא אמר מאוכזכים ואנחנו נזרום אנחנו נמשיך הלאה אנחנו לא נשים לב שמקודם הוא עשה תאות חמורה ואומר מאוכזכים למרות שהתוכנית מלכתחילה הייתה להגיד מאוכזבים אבל הוא חזר למעלה והוא שם על זה דגש ובזבז על זה עול 15 שניות שאתה לא שמת לב ואני שרבתי את הזמן אז מי? אחד שפאקינג חי את החייה אוי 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 דוד, קוטורה, אוי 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 אוי

של בעלי חיות, בטח ובטח, ובטח ובטח, כשהייתי בן 14, ראיתי את הפורנו, שהבחורה מצצה לפיטבול, ואני בערך חושב על זה, כל שבועיים, לפחות, ברו. הדבר שראיתי אז, <coughs> כנסתי לקבר, ברו. בחורה שהתכופפה, ופתחה את הרגליים, של הפטבל הוציאה את הבלבל של הפתפל, הצמידה את, את לשונה ואת שפתיה אל הבלבל של הפתפל, וטסתה. אוקיי! <laughs> <laughs> okay. You boy lost it, bro. לא, עוד לא lost it, אחי. יש לי עוד, יש לי עוד כמה שכל לאבד. אני אקח עוד שלוק ואז נראה. <אז> די אחי די פאקינג fucking... אפשר להזכיר את הכל אז למה אני לא יכול להזכיר עם משפחה אחרת הרי כאילו אני מבסוט עם ההורים שקיבלתי אתה <laughs> מבין אני מבסוט איתם אבל גדלתי במשפחה שלא חוויתי מספיק דברים לא חוויתי לא חוויתי אלימות יותר מדי תשים אותי עכשיו בבית של אבא, תשים אותי עכשיו בבית של אבא, אני מור, ברו. אתה עושה ז'ו-שיטס? כאילו, אתה עושה שאפיל את הז'וז'יס, אחי? מה אני אכן אמרה? אתה מוכן לז'וז'יס? כי יבואי ייבוי, הוא קצם ז'וז'יס. יבואי ישלח אותך לישון. אבא אבא אבאלה? אה אבא, ליום אחד, תרים על היד, וואלה ככימורה פתאום, אולו וסאדן. אולו וסאדן, אני יושב לך על הפרצוף, ותופס את ידך, ופאקינג עושה ככימורה של חביב נורמגמידוב, כי אני רואה UFC ואני חי בסרט שאני יכול לעשות אותו דבר לבן אדם שהוא מתנגד. אוקיי? רק אחי. ההורים, ש... פקין, ההורים שלא תומכים נגיד, לגור, תן לי שבוע לגור <laughs> עם ההורים שלא יתמכו בי. להזכיר איזה פאקינג אבא שלא מרוצה מהחיים שלו ומונע ממנו, מהפאקינג מהילדים שלו להצליח כי הוא לא הצליח להצליח והוא ויתר על הדברים למרות שהוא היה צריך לעמוד על שלו בחייו אבל הוא ויתר כי הוא רצה את החיים יותר פשוטים והוא לא קם להקליט פודקאסטים בזמן והוא פאקינג לא עושה את הדדליינים שלו בזמן והוא פאקינג שתי יותר מדי שפירות IPA אופסי that was disgusting by the way אז אני מצטער זה היה די מגעיל אבל אתה חושב שאני אפסיק לשתות שפירה? יא מי שיגנה קחתי עוד כי פאקינג אבל בלי קשר אחי אומרים שלא תומכים תן לי להזכיר אותם לי, אני רוצה שיעל, שיעלו לי את המוטיבציה. תביא לי בן דוד שיתעלל במינית, אחי. בוא נראה אותה אולי אני אזרום לנו. אולי אני אפתח זוגיות. אולי אני אגלה שזה דווקא נעים. זה נעים סייר? למה לא? תביא לי בייביסיטרית, שפאקינג תראה לי את הציצים שלי, שלה, וש, ושלי גם. שאני אגלה לעצמי את הציצים. האם הפאקינג הקטע הזה לא עובד אבל אני עדיין ממשיך ללכת איתה כן אבל האם אני צריך לעצור אה, כן אני לא יודע. בקיצור, יש בזה משהו אחי הורות אור, להשכרה סדיין אם זה לא רעיון טוב אחי. פאקינג עליתי על הסטארט-אפ פה ואני יודע שיפנים כבר עושים משהו אבל הם נותנים משפחות. אתה יודע שביפן ניתן להשכיר משפחה שלמה ולבחור הגדרות כאילו יש לך מגוון. רחב של אמהות, אבאים, אבות, לא אבאים, אבאים אחי, אנחנו נקרא לזה אבאים כי עלה חדש עדיין. היי ברו, אתמול כמעט הקלטתי את הפודקאסט בעירום מלא. רק, רק אתן לך טיפה, אתה יודע, לעשות קצת מרינדה ברעיון הזה אחי. אשכרה, באתי לשבת אהום, על הכיסא ולהקליט את הפודקאסט. אתה שואל אותי למה אולי אילושה זה בקטע מיני? אה לא, אולי קצת. כי אילושה איבד לא את הכל, אבל הוא איבד ל-24 שעות את המזגן. ואתה יודע מה זה לאבד מזגן ב-26 ליולי בתל אביב ב-2021? <coughs> <coughs> שלו בייבי לשס שלו ליואל. בס בליב שהשתוללנו ובס בליב שזה היה כל כך דביקי וכל כך מגעילי פאקינג אה והיום תיקנו את המזגן ויש את השפירה ופאקינג סיימנו את הראפ ועשינו אותו ועושים את הפודקאסט בינתיים והולך ממש בסדר. הוא הולך אחד הפודקאסטים הטובים שלי, אני חושב, רק אני יכול להגיד, אתה קולט אחי, אתה קולט, היום שמעתי את בילבר, אוקיי? אה, מודפאקר, למה? בוא, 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 בוא רגע, בוא, נדבר דו רגע, אוקיי? כל דבר בחיים זה שריר, פחות או יותר. לא כל דבר, אבל כל... אינדאבר, כל... כל התעסקות שאתה בונה להתחיל לעסוק בה, לבזבז את זמנך עליה בקטע מסודר ו... ומשמט קבוע ואתה יודע תוכנית כלשהי, זה שריר שאתה עובד עליו. אני מאוהב ברעיון של הבן אדם שיושב עם עצמו ומצליח לבלבל את השכל לטווח זמן, לפסק זמן מסוים ועדיין להישמע נורמלי ומבדר באיזושהי צורה. מי עושה את זה הכי טוב בעולם אולי? קומיקאי בילבר. שהייתי בקונצרטה שלו, פעם ראשונה שהייתי בסטנדאפ של מישהו מהגדולים מהענקיים וזה היה פאקינג מעבר לכביש איילון חמש דקות לחמר איפה שאני גר עכשיו בפאקינג מיכל שלמה whatever the fuck אוקיי? Oh, okay? והוא עושה את זה מושלם. והוא אפילו לא מתאמץ. ואני צריך לשבת עם עצמי יומיים להסתכל על דף וורד ריק פשוט פאקינג לעשות סקן לדף וורד ריק כל חיי בשישה חודשים האחרונים זה דף וורד ריק כי אני גם עובד במדה פאקינג כתיבה ואו בוא נמצא טרופיק יותר משעמם לכתוב עליו מסייבר סקיוריטי, מה פאק, אני לא מסיין, אבל חלילה מתלונן אחי, חלילה מתלונן. אז אתה שומע את ה-professional אתה שומע את הפאקינג הסטנדאפיסט אולי טופ, טופ שלוש הסטנדאפיסטים הטובים כרגע במערב. וזה כולל כולל בריטניה כולל, כולל מדינות דוברי uh, אנגלית הוא בטופ שלוש בלי, בלי שאפילו תתווכח איתי שתקפוץ לי אוקיי והוא עושה את זה נטו לבד ואני יודע יש עוד קריס דליה <laughs> שהוא גם סטנדאפיסט אמריקאי uh, מבוסס אליי אבל הוא עושה את זה אתה יודע יש לו מפיג בחדר למרות שהוא מדבר עם עצמו ויש לו מפיג בחדר ויש לו עוד אנשים שמסתכלים עליו מה שהוא עושה את זה יש לו איזשהו יש לו תגובת קהל כלשהי וביל עושה את זה לבדו, לפעמים הוא מזמין את אשתו, אבל uh, לרוב הוא פאקינג כן עושה את זה לבד. והוא עושה את זה פעמיים בשבוע, ופעם ראשונה הוא עושה את זה שעה שלמה, ופעם שנייה בפודקאסט שהוא מוציא בימי חמישי, הוא עושה חצי שעה הנוכחית, ושעה נוספת של מאיפה שהוא, מתי שהוא, בעבר. לפני שהוא ממש התפרסם ונהיה בילבר שאנחנו מפעילים, מחקרים אותו כרגע, אז הוא היה לוקח את הפודקאסטים נגיד מ-2013, שכבר הייתי מחשיב לו שהייתי עוד בצבא. פאקינג. צבא הגנה לישראל. אם אתה מכיר. <laughs> והוא לוקח את זה לאנשים שכאילו עוד לא ראו את זה, ואני חולם חולם חולם, שיש סיבה. ללמה שאני מקליד את הפודקאסטים האלה בזמן שאף אחד לא שומע. אבל אני אומר אף אחד, במיוחד בעברית אחי, אם כבר שומעים, שומעים באנגלית. בן אדם יותר חכם היה מסתכל על זה ואומר בוא תלמד, יצא בביקוש. אם מישהו מבקש יותר באנגלית, אז אולי תעבור לגמרי לאנגלית. אבל מה אני אומר, העקשן הרוסי הבן שרמיד? לא. אני צריך לעבוד על העברית שלי, אני גר בארץ ישראל. אני צריך לדעת לדבר יותר טוב, לקרוא ספרים, ופאקינג אה. אתה מבין? לנסות לצאת מאזור הנוחות. אז יום אחד אחי, פאקינג אם, זה יקח אותי למקומות אחי, ואני אלחץ את היד ליער לפיד, גבר הכי סקסי בישראל, והוא ימכור לי את השעון שלו. כי הוא נראה כמו מישהו שעם קורשאונים, כמו פאקינג ג'ורג' קלוני, ויהיה לו את הסדרת הקפה שלו בנס קפה, אח שלי. יום שזה יקרה, ואני אפרסם את הפודקאסטים האלה בהמשך, לאנשים ששומעים לזה כרגע, ב-2031, אינשאללה. פאקינג אל תעצור מודפאקר. אל תעצור. אם אתה שומע לזה ב-2031, כעשור אחרי שזה הוקלט, ואני לא מתתי ואני עדיין יודע לבנות משפט מההתחלה ועד הסוף ואני עדיין מדבר ופאקינג אני אומר לפעמים שלושה ימים ולפעמים אני אומר שלוש ימים לפעמים אני אומר עשרים שנים ולפעמים אני אומר עשרה שנה אל תעצור יא ביץ' אתה לא עושה את זה לעצמך אוי סורי אתה פאקינג כן עושה את זה לעצמך אה hey, פיקת את הזרימה שלו היה לו את הפלואו טוב, והוא פיקטפ אותו, ועכשיו הוא ישים על זה דגש, והוא דווקא פאקינג יתמקד בזה שהוא עשה פאקינג פלופ, כמו ש... Mm, פאקינג, אוקיי. Mm. עוד שפירה IPA כזה לא גיבו פאק, אחי. אבל זה נטו מה שניסיתי... מה שאני מנסה להגיד לעצמי. פאקינג משמעת והתעסקות. הנה אני מסיין במשהו פאקינג כמו שאומרים action removes doubt העשייה מבטלת את החוסר ודאות I guess או עשייה מבטלת את האי ידיעה או עשייה מבטלת את ה זה פאקינג מה שניסיתי להגיד. היי ברו, טוב אחי חצי שעה הרבצנו, הרבצנו את החצי שעה. במידה ומישהו מה... מ... מ... היוזמים, מקשיב ורוצה להתחיל עסק של השכרת הורים. שייתן לי קרדיט, אני לא צריך את הכסף, רק את ידיד יא ביטש, אבל בלי קשר. Uh, עשינו את זה ברו, עוד שבוע ואנחנו פאקינג הרכבת הקלה ש... בוא נראה, בוא נראה, בוא נראה מה יגיע הראשון אחי, הצלחה לי או פאקינג הרכבת הקלה באזור גוש דן הולכת להיבנות. האם להיבנות זו מילה? אני לא יודע, אבל בכל זאת נ, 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 נגיד אותה ונמשיך לחיות. יא אחי, שיהיה אחלה שבוע, ברו. באמת, פאקינג חיבוק, נשיקה, ככה מתחת לאוזן שלך, על הצוואר. בקטע שזה טיפה יטריד אותך אבל עדיין יעשה לך כזה. מה עושה? צור אני לא, אתה מבין? נשיקה שכאילו אתה מבין שאתה כזה אני לא רוצה מה לא אוקיי נו מה אחי מה לא לא ידעתי שאתה כזה כאילו אתה מבין? זו נשיקה שאני אתן לך אם אני אתן לך נשיקה אני אתן לך נשיקה. לא אתן לך סתם נשיקה של פאקינג. גרוזינים ארמנים או ערבים נותנים כזה ללח"י, שמאל ימין שמאל ימין אחי ואתה לא יודע אם אתה צריך להתחיל משמאל או מימין. אני ככה אתה יודע, ככה איפה שהלסת שלך אבל טיפה מאחורי הלסת, האזור הזה נגיד אם אתה לוקח קו ישר מהלסת לעבר הצוואר ומאוזן כלפי מטה אז הנקודה ששני אלה נפגשים אני מנשק אותך שם. אני יודע לנשק אותך שם אז אחרי שאתה תתחיל להתנגד בהתחלה ואתה כ... מה זה? מה? מה? אוי, מה? לא הרגשתי דברים האלה מ... J'appuie.